הקשת. חולמים על דירה חדשה? קבוצת הנדלן חפציבה מציע לכם את הלוואת המאה לרכישת דירה. 100,000 שקלים ב-0% ריבית. 0% ריבית קבועה ל-20 שנה. ונוסף על כך, עד 300,000 שקלים ב-4.5% ריבית קבועה ל-20 שנה. לקבלת הלוואת המאה חייגו כוכבית 2019, ואתם בדרך לדירה חדשה. צריך לפעמים קצת עזרה כדי להתקדם בחיים. לא כל אחד רוצה שכולם ידעו מזה. הרבה אנשים לוקחים אשראי כדי להתקדם למכונית חדשה. בנק הפועלים מציע גם לכם אשראי ישיר בכל שעה ולכל מטרה. לאלי פיניש יש שני חלומות גדולים. אחד בכל צד. לא תסלחי לך, סדרה על החיים שלך ושלך. יום שבת, יש ישראלי, החוויה הכי מקורית על המסך שלך. אין כמו חלב אם, לכן פיתחנו למענכת מטרנה, אדומה בהרכבה לחלב אם. מטרנה, הכי קרוב לאימא. N73, טלפון המולטימדיה הראשון בישראל. מצלמה מקצועית 3.2 מגפיקסל, חוויות מרגשות של מוזיקה וגלישה ישירה באינטרנט. נוקיה, connecting people. את אלה אני צריכה. את אלה? אני פשוט חייבת. Agent O, זה רק נראה יקר. הרעב מציק לכם בין הארוחות. דנון נסובה 0% שומן, ועכשיו עם הרבה יותר פרי והרבה יותר טעים. נסו את הטעם החדש של דנון נסובה. דנון של שטראוס, הכל מתחיל מבפנים. שטראוס חדש מאוף טוב. פילט רגיל טעים ועסיסי כמו במסעדה, עשיר בטעם, בריא יותר וקל. רק 3% שומן. אוף טוב, כבר עשי טוב. אני חייבת, חייבת, חייבת לראות מה חדש בצלחת. חדש מטבעול. שניצל תירס בצורות מפתיעות. גלגל וגם כוכב. טבעול. לתת את הכל. מבצע חורף בטוגו. זוג שני ב-79 שקלים 90 ו-9. טוגו, רשת אופנת נעלי נשים. You look so hot, you feel so cool. יא לאוץ', תביא לי את זה בשמאל. Agent O, זה רק נראה יקר. פילה פרגית עסיסי וקל של אוף טוב, כבר עשי טוב. חדש מחבורת הובה בובה, הובה בובה טייפ, 180 של מסטיק וטעם מדהים. כל כך טעים וכיף. תראו את הסיבור. הובה בובה, וואו, מסטיק הובה בובה טייפ, שובר צבעוני טעים. מבצע חורף בטוגו, זוג שני ב-79 שקלים 90 ו-9. טוגו, רשת אופנת נעלי נשים. אתה רוצה משהו מצביע או טעים? אחד עשיר בחלב, ובשני יש קקאו. את זה, קינדר דליס! והשני, גם הוא קינדר דליס. ביצים טריות, חיטה והרבה חלב וקקאו, שהם גם מסביעים וגם טעימים. לכן, גם ילדים אוהבים קינדר דליס, וגם אמהות. קינדר דליס, גם מסביע וגם טעים. שנה וחצי, את רוצה לעשות הכל בדיוק כמו אימא.
כשרואים את העולם דרך עיני התינוק, מבינים למה פמפרס פיתחה את Let's Go, עם מרכז הספיגה הייחודי שמתלבש כמו תחתונים. ממש כמו הגדולים. לכל שלב בהתפתחות שלך, יש פמפרס המותאם בדיוק בשבילך. פמפרס, רואים את העולם דרך עיני התינוק. מוצרי החשמל שרציתם לא נכנסים לכם למסגרת? עכשיו בשקם אלקטריק. קחו אקטיב של קהל ותוכלו לקבל מסגרת אשראי בנוסף למסגרת בבנק ולצאת עם המוצרים שתמיד רציתם. שקם אלקטריק, תמיד לפני כולם. הערב סקס מטורף עדי אשכנזי הוא חולק ונראה לי פוער בפרק מפתיע מה יכול להיות מפתיע? הכל כל כך שגרתי, הכל כל כך רגיל הערב הפרק המלא והלא מצונזר בעשר בלילה היי סבתא, למה עניינים? מה זה השטויות האלה סקס? לא, אני בעבודה הערב אחרי אמא מחליפה שבת אתם עומדים לגלות כמה מהסודות השמורים ביותר בצהל היחידות המובחרות, כפי שמעולם לא ראיתם. זה לא מסע שעושים כל יום. גדי סוכניק חושף לראשונה את מה שנחשב עד היום, סודי ביותר. משדר מיוחד, שבת. התוכנית עם המחליפה משודרת בחסות. אוף טוב, יצרנית שניצל כיף חיות. אוף טוב, כבר עשית טוב. ישראכרט ווב, הכרטיס האנונימי המאפשר ללקוחות ישראכרט לקנות באינטרנט בדיסקרטיות מלאה. אפקט הסניקרס, זה בא. סניקרס, אהב עליו.